אנחנו נדבר היום על זוגיות, לאור פרשת חיי שרה, שהיא הפרשה הכי, לכאורה, הפוכה ממה שנדמה לנו שצריך להיות בנושא זוגיות. לא למשל, אני הייתי מחפש שידוך לבן שלי. הייתי מחפש אותו אצל, סליחה, הבת של ערפאת. הייתי מחפש אותו במקום הכי מרוחק שיכול להיות. אבל לכאורה זה מה שקרה. כן, הרי אנחנו אומרים כל שנה בהגדה של פסח, שלבן יותר גרוע מפרעו, נכון? אז הולכים לחפש את האחות של לבן, הרי זה הקצה הכי קיצוני שיכול להיות לבית אברהם. אברהם שכל כך, כל כך איש חסד ונתינה ואהבה וכולי, הוא ילך לבית שהוא כולו רק עושק ורמאות. איך יעקב אומר ללבן, שהוא רימה אותו 10 פעמים, 10 מונים, נכון? אז לבית של הרמאי הכי גדול, לא קשה פה משהו? קשה או לא קשה? קשה. קשה מאוד או קשה קצת? מאוד. מאוד. מה תגידו, אברהם לא הכיר את בית, את בית לבן. נגיד קצת תמימות, בסדר? למרות שזה קשה לומר את זה. אבל נגיד שהוא לא הכיר. הרי הסיפור הזה חוזר על עצמו פעם נוספת אצל רבקה. רבקה שגדלה שם ומכירה טוב טוב מה מדובר. כששולחת את יעקב התמים, כן, למצוא קלה, אז הוא שולחת אותו לאותו מקום. הרי היא מכירה את אח שלה. ומכירה טוב את התכונות שלו. אז את הבן הכי תמים שלה, שולחת לשם, אלא תשלח לשם את עשיו. הייתי מבין. לשלוח את יעקב אשתם יושב אוהלים לבית הזה. הרי מכל כיוון ינשלו אותו וינצלו אותו. מה את שולחת את הבן שלך למקום הזה? שתי שאלות, נכון? אפשר גם לעשות שאלה שלישית. אבל עד כאן זה ברור? ושאלה שלישית, באותו כיוון, כשבוחרים את האישה של משה רבנו, כן? אז מה האישה? הבת של יתרו, שהמאפיין הגדול ביותר שלו, זה שלא הייתה עבודה זרה בעולם שהוא לא עבד אותה. וכך הוא אומר למשה, אתה ידעת כי גדול השם מכל האלוהים. יועץ של פרעה, כהן מדיין. דווקא את אלוף העבודה זרה העולמי לוקחים את הבת שלו למשה. אם כבר גיורת, אפשר למצוא משהו יותר מעודן, יותר. כאילו נראה פה שלושת הסיפורים האלה שמחפשים את השיא. את השיא של ההפך, האם לא כך? דורש תיקון, נכון? אפשר יותר להקשות. הרי איפה עוד צמח אברהם? בבית? בבית הזה, במשפחה הזאת. שם אברהם צמח. כי אם ביתי ולמשפחתי תלך, ולקחת אישה לבני יצחק. זה אולי כבר, יש פה אולי איזשהו כיוון של תשובה. כי יכול להיות שדווקא במקום הזה אפשר להצמיח את אברהם, או את ממשיכי דרכו של אברהם. לכן הוא אומר, אל ביתי ולמשפחתי תלך. כי שם אני צמחתי. ובמקום הזה דווקא יש אפשרות לצמוח. אבל עדיין הנושא הזה צריך תשובה. ויש עוד שאלה שגם היא תעזור לנו להתכוונן למקום הנכון. כל הפרשה של השידוכים של יצחק
היא נקראת בשם חיי שרה, ומודגש שכאשר נפטרה שרה, אז הולכים למצוא אישה ליצחק, והאישה של יצחק היא אישה שהיא ממלאת מקום שרה, נכון? יש איזה ביטוי בפסוק שאומר, ויהיה האוהל השרה עמו, אז כולנו מכירים את רשי, שרשי אומר, מה זה שהיא באה לאוהל של שרה עמו, שכמו ששרה עמו היה לה שלוש תכונות, שהייתה ברכה בישה, שהיה ענן קשור על האוהל, שהנר היה דולק מערב שבת לערב שבת, זאת אומרת, הברכה חלה גם בדברים החומריים, כן? הענן קשור לאוהל, יש ברכה בעיסה, הנר דולק מערב שבת לערב שבת, כמו נס חנוכה כזה, כן? אז אותו דבר קורה לרחל, ללאה, לרבקה, שרבקה היא כאילו ממשיכה את שרה. וכאן אנחנו ככה מתכוונים הרגע להגיע לנקודה, הנקודה הפנימית. יש פה איזושהי נקודה שהיא יסוד בזוגיות, שזוגיות היא לא אמורה להיות התאמה, אלא השלמה. אנחנו לא מחפשים את הנפש שהיא הכי דומה לי, אלא הכי משלימה לי. ועכשיו טיפה יותר לעומק. שרה ואברהם הם שני אנשים עם תכונות שונות. יש להם קו משותף, אברהם מגייר את האנשים ושרה מגיירת את הנשים, אבל יש להם גם כן קו לא משותף, ביחס לישמעאל, ביחס לאגר. פעמיים יש אימות בין אברהם לשרה לנושא הזה, כשהקדוש ברוך הוא מצדד בגישה של שרה. כלומר, מה שרה אומרת? שרה אומרת לאברהם, אני שותפה לדרך שלך להביא אור לעולם, לקרוא בשם השם, אני מוכנה להסתכן אפילו ללכת איתך במקומות מסוכנים, כמו מצרים, כמו שדה פלישתים. אני מוכנה, שותפה לרעיון. רק אני חושבת שצריך להיות טיפה יותר קשוח בהתייחסות המעשית, שאם לא נהיה קשוחים בהתייחסות המעשית, פשוט יאכלו אותנו. אתה יותר מדי רחב לב. אני בעד רחבות הלב, אבל רחבות הלב הזאת צריכה להיכנס תוך כלים. רוצה לומר, אי אפשר לגדל את יצחק בבית שבו נמצא ישמעאל. אתה אוהב את ישמעאל? אני מבינה. אבל ישמעאל ובני לא יוכלו לגדול יחד, כי אם יגדלו יחד, אז הוא יקלקל אותו. הוא פשוט יקלקל אותו. הגר עם ההתנהגות שלה, היא פשוט להרוס לנו את הבית. עם הזכיחות שלה, כל עוד היא הייתה תנועה ושפלה, בסדר, רגע שהיא טיפה הרם את הראש, פתאום הרמת הראש שלה הוציאה ממנה את כל הרוע, את כל הזלזול, את כל ה... במקום להכיר טובה, היא פתאום מתנסית. זה לא עשה לה טוב. זה לא טוב. אנחנו יכולים לעשות טיב עם אנשים, אבל לא באופן שחותר תחת אושיות הבית שלנו. והקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, שמע בקולה. כן? זאת אומרת, שרה היא המשלימה של אברהם, בלעדיו, בלעדיה אברהם לא יכול לפעול. באמת הוא לא יכול לפעול. האם עד כאן זה ברור? כן. זאת אומרת, שרה בשררה שלה, היא מאפשרת את הכוח הפעילות, הרוחב לב האינסופי של אברהם. היא מאפשרת את הצמיחה של יצחק, ממילא של יעקב, ממילא של השבטים, ממילא של כל עם ישראל כולו. אבל חייב, היא מביאה לתוך בית אברהם את העוצמה. את העוצמה שבזהירות, כן? עכשיו זה הרבה יותר פשוט. אם זאת התכונה של שרה, וכשהיא נפטרה, עכשיו הבית של אברהם הוא בית מאוד חשוף, מאוד, מאוד בסכנה, מאוד מאוד בסכנה. ואברהם אומר, איפה אני מוצא
עוצמת תוקף גדולה כל כך, שמסוגלת להגן על עוצמת אור גדולה כל כך. אני צריך תוקף כזה גדול שיגן על אור כזה גדול. האם זה ברור? אני חוזר למשפט. אור גדול צריך שמירה גדולה. לפי גודל האור, כך גודל השמירה. כן? שאם לא כן, יעשקו אותו. למה הדבר דומה? כן? אם יש לי בכיס 10 שקל, אני לא צריך שומר. אם יש לי בכיס 1,000 שקל, אני לא אניח אותם על השולחן. 10 שקל אני יכול להניח על השולחן, 1,000 שקל לא אניח על השולחן, אני אניח אותם עליי במגירה. אם יש לי 100,000 שקל, אני אחפש עליי כספת, או אחביא את זה במקום הכי מוסתר שיכול להיות בבית. לא אשים אותם במגירה. אם יש לי 1,000,000 שקל, חייב כספת. ואם יש לי 1,000,000 דולר, אני אחפש כספת יותר חזקה, לא כספת כזאת שמוכרים באינטרנט. משהו רציני שמחובר לקיר. ככל שהדבר שיש לי יותר יקר, השמירה שלו היא הרבה יותר יקרה, ברורה. הרבה יותר גדולה, נכון? זה ברור? כן. יפה. לגודל האור, גודל השמירה. לגודל האור של אברהם, נצריך את השמירה של שרה. ושרה היא, יש לה תוקף. התוקף יודעת לומר דברים בצורה ברורה, לנהל את הבית, זה בכלל פשוט לנהל בית, באופן כמו של אברהם, שהוא כולו כזה רחב לב, אפשר לנצל את הרוחב לב שלו. אפשר? הוא אומר, מבחינתו, לא ישמע לך לפניך. מרוב רוחב לב הוא מסוגל להגיד את המשפט הזה. ריבונו שלנו, לא צריך את יצחק, יש לי את ישמעאל. אמר לו, לא ישמעאל. לא ישמעאל, יצחק. אמר לו, לא, ריבונו שלנו, מספיק לי את ישמעאל. אמר לו, לא, יצחק. יש את הוויכוח הזה ביניהם, נכון? נקריא לכם את הפסוקים. הנה, יש פסוק. כשהקדוש ברוך הוא מבטיח לאברהם את יצחק, אברהם אומר, אין צורך, יש לי את ישמעאל. הקדוש ברוך הוא אומר לו, לא, יצחק. אבל לא, אברהם, ריבונו שלמה, מספיק לי את ישמעאל. הנה, ניקח את הפסוקים. פרק י"ז, פסוק י"ז. ויאמר אלוהים אל אברהם, שרה אשתך לא תקרא את שמה שרי, כי אם סקיסה רשמה. וברכתי אותה, וגם נתתי ממנה לך בן, וברכתיה. והייתה לגויים, מלכי עמי ממנה היו. ויפול אברהם על פניו, ויצחק ויאמר בליבו, לבן 100 שנה יוולד, שרה בת 90 שנה תוולד, אין מצב. ויאמר אברהם אל האלוהים, לו ישמעאל יחיה לפניך. מה פירוש? מספיק לי ישמעאל, מה אני צריך את יצחק? ויאמר אלוהים, אבל שרה אשתך יולדת לך בן, וקראת את שמו יצחק. והקימותי את בריתי איתו, לברית עולם, לזרוע אחריו. אני אמר לך, אתה אומר ישמעאל, אני אומר לך, לא, יהיה לך בן משם יצחק. לאברהם, היה מספיק ישמעאל. אבל ביקשת? מה, מסרב לעוד ילד? הוא לא, כן. איך? הנה, תוך הפסוק, לא, קראתי פסוק מפורש. הוא אומר, ריבונו של עולם, אני כבר זקן. אז למה צריך כזה ניסים? מספיק ישמעאל. הוא לא רוצה כאילו שיהיה ניסים כאלה גדולים. אבל כשאתה ביקשת לישמעאל בקשה, ולישמעאל שמעתיך. הנה, בירכתי אותו, והפרעתי אותו, והרביתי אותו במאוד מאוד, 12 ניסים יוליד, ונתתי וגוי גדול, אבל את בריתי יקים את יצחק, שאתה יודעת לחסרה למועד הזה בשנה אחרת. אברהם מבקש לי על ישמעאל. והקדוש ברוך הוא אומר לו, לא יצחק, ביקשת, טוב, אני אתן לו, עשה אותו גוי גדול, אתן לו 12 נשיאים. אבל יצחק. בוא נאמר, אם שרה הייתה שמה, היה נראה אחרת. מה, לאיזה כיוון הייתה לוקחת?
תודה, כן, קח את ישמעאל, שימו אותו במדבר. לא רצה אותו. זה מה שאתה אומרת. זה מה שהיא אמרה. זה לא מה שאתה אומרת, זה מה שהיא אמרה. לפני כן הרי שאתה אומרת, היא מגרשת את הגר ואת ה... כן? ממש שונים. היא אומרת לו, גרש את האמה ואת בנה. ברור? למה דווקא אנשים מבית רמבין? אנחנו צריכים עכשיו לאור של יצחק. יצחק הוא עולה תמימה כזה. תמים. מה? כפשוטו. עולה תמימה. הוא, הכי הרבה יאכלו אותו. אם צריך מישהו שישמור עליו, זה רבקה. זה אישה עם בית מלא מלא עוצמות ותקיפות. באמת, רבקה מצליחה לזהות שעשיו מנצל את התמימות של יצחק, ואומר לו איך מעשרים את התבן, איך מעשרים את המלח. מה אומרת רבקה? חלס. חלס. על מי אתה עובד? אני לא רואה מה אתה עושה, לא רואה איך אתה מתנהל. אתה פושט לפיך ואומר, רעיון יתאום. היא מגינה על הברכה שניתנה לאברהם ועברה ליצחק, שלא תתפספס בדרך ותזלוג לידי אדם כמו עשיו שמנצל אותו לרעה. אז צריך שמירה גדולה. לגודל הברכה, גודל השמירה. מה אתה לוקח שומרים? אתה לוקח שומרים... אנשים שיצאו מבית חולים ככה על קביים, אני לוקח את השוריהם הכי חזקים שיש, הכי מתוחכמים, הכי ערנים, הכי מבינים, הכי דרוכים. זאת רבקה, גדלה בבית כזה. רק שהיא מנצלת את כל כישרונותיה לטובה, לא לרעה. אז היא מצליחה להגן על בית יצחק. אבל זה לא רק הגנה. יש פה גם כן כוח נבואה גדול. גם אצל שרה וגם אצל רבקה. שניהם מצליחות לראות בנבואה מה שהבעלים שלהם לא רואים. על שרה כבר דיברנו על זה. ששרה, כתוב שאברהם היה תפל לשרה בנביאות. זאת אומרת, העובדה שהיא תקיפה יותר לא הפכת אותה פחות ל... פחות רוחנית או פחות קולטת, להפך, יותר קולטת. ורבקה כתוב שכשהיא אומרת לו ליעקב, עליי קללתך בני, התרגום אומר, עליי התאמר בנבואה, שלא יהיה לך שום קללה, רק ברכה, זה תרגום שמה ככה פחות או יותר. נו, אם היא קיבלה בנבואה, למה יצחק לא קיבל את זה בנבואה? למה דווקא היא קולטת את זה בנבואה? כי היא, כדי לקלוט משהו בנבואה, צריך להיות המדרגה המתאימה. הנבואה לא מגיעה לאדם לא לפי המדרגה שלו, לפי מדרגת רבקה, ולפי מידת הבנתה וקליטתה את המציאות, אז היא מצליחה לקלוט שהברכה אמורה להגיע ליעקב, לא לעשיו. אז כל האור הזה צריך את כל התוקף, שהוא לא רק תוקף של כלי, אלא תוקף של תוכן. הוא נראה כמו תוקף של כלי, כאילו שמגן, חומה כזאת סביב אברהם או סביב יצחק, חומה גדולה לאור גדול, אבל באמת זה הרבה יותר מזה. באמת, זה גם תוכן גדול. יש פה תוכן, שנראה כמו כלי, אבל הוא באמת אור. רק כדי להמחיש, הגר זה דוגמה, הגר ולוט, דוגמאות בדיוק הפוכות, כן? הגר כל עוד היא קטנה, היא בסדר. ברגע שהיא טיפה
גדלה, ותקל גבירתה בעיניה, נכון? העובדה שהם מרוממים אותה, גורמת לה קלקול. אותו דבר לוט. לוט, כל עוד לוט היה אני, הכל היה בסדר. הוא התנהג כמו שצריך, הכל היה בסדר. ברגע שלוט התאשר, יחד עם אברהם, כאשר הם עולים ממצרים, אז הוא פתאום נושא עיניו אל סדום ועמורה, ונעים לו להתחכך בחברה המקולקלת הזאת. כן? לא תמיד שמטיבים לאדם, זה עושה לו טוב. יש איזה סיפור, אחד הסיפורים הכי מבהילים שיש לה בבא סאלי. סיפור מרתק. בזמן שהבבא סאלי חי במרוקו, הייתה תקופה לא קלה של מלחמת העולם, שהיה עוני גדול. והוא היה כל היום מתרוצץ להשיג לכל עניי העיר מה לאכול, אבל זה היה למעלה מכוחותיו. היה מישהו שהיה עוזר שלו, יד ימינו, שהיה מאוד עוזר לו, מאוד היה מסייע לו. ויום אחד ככה, יש צרכים יותר מאשר אפשרות לעזור, אז הוא קורא לזה שהיה יד ימינו, ממש יהודי ירא שמיים צדיק, ממש יד ימינו של הבבא סאלי, ואמר לעצמה, יש לי בקש ממך טובה גדולה. אני מתלבט אם אני אבקש ממך, לא אבקש ממך, אבל זה פשוט צורך. אני אבקש ממך איזו בקשה גדולה. לא, לא, מה? אמרתי, שמע, יש הרבה צרכים לקהילה, אין כספים. אני אתן לך מטבע שיש לי מרבי יעקב אבוחצירא. אתה תשמור אותו בתוך כליך. אתה תהיה עשיר גדול. ומהאושר שלך אתה תיתן מעשר וחומש, וככה נפנס את עניי הקהילה. אתה מוכן לזה? למה לא לקחת את זה לעצמו? תכף תקשיבי. אתה מוכן או לא מוכן? כאילו, מה אתה מבקש ממני בבקשה? הוא אומר, הרב, אתה מבקש ממני שאני אהיה עשיר? כאילו, אני מוכן לקבל את הדין. הוא אומר, לא, זה לא כמו שאתה חושב. זה ניסיון גדול להיות עשיר. אמר לו, הרב, אתה מכיר אותי, אני תלמידך, אני יד ימינך, אני עושה כל מה שאתה אומר לי. לא תסור ידי מידך. אמר לו, אתה חושב שזה קל, זה לא קל, אבל אין לי ברירה, אני עושה את זה. אמר לו, אני מוכן. עוד תחשוב, חשב, חוזר אליי אחרי שבוע, אמר לו, מוכן, מוציא את המטבע של רבי יעקב אבוחצירא, נותן לו. והבן אדם מתחיל להעשיר, להעשיר, ובאמת, שנה, שנתיים, עומד במשימה ו... ממשיך להיות יד ימין של בבא סאלי בתרומות, בצדקות, והאושר שלו הולך ועולה, וכשהאושר הולך ועולה, אז גם ככה הבית מתנהל ככה באושר, בית מכובד, והבגדים יפים, והצניעות קצת יורדת, והקדושה קצת יורדת, ומספרים לבבא סאלי שהעוזר שלו ככה לא בדיוק כמו שהיה. אז כשהוא רואה שהמצב ככה, הוא קורא לו, ואומר לו, תשמע, אני שומע ככה, אני כאילו אחת המטבע, לא, כבוד הרב, מכילה, סליחה, כפרה, וזה וזה וזה, אני מבטיח להיות בסדר. הוא לא בסדר. הוא חוזר הביתה, הבנות מריחות כל השמלות, והוא קם לתפילה כמו שצריך, וככה שנה, שנתיים, ושוב האושר צומח. והוא כבר חושש שזה, אז הוא עובר דירה מהכפר שבבא סאלי היה בו בתפלילת, לרבת ולמרוקו. ושם, כשהיה רחוק יותר מבבא סאלי, אז הוא כבר הוריד לכיפה, ולאט לאט, וגילח את הזקן. והבנים והבנות בהתאם, שמוסיפו לבבא סאלי, אמרו, תבוא, תחזיר את המטבע. אמרו, תשמע, אני אשם בכל מה שקרה לך. אני לא רוצה שתקלקל, תביא את המטבע לפה. הרבנו, אני מבטיח להיות... תחנן וזה, אשאיר לעשות את המטבע. אותי כן, אבל זה לא החזיק מעמד הרבה. אחר כך עבר לפריז. כשבבא סאלי היה... עלה לארץ, הוא עבר דרך הבית שלו, היה שם שבוע. אותו שבוע ככה כבר התמתן. אבל אחר כך הוא עלה לארץ.
והבן אדם, האושר, עשה מה שעשה. הבסל הרגיש קצת אחריות על הדבר הזה, וכל פעם, כל שנה היה מזמין אותו, קורא לו, מחזק אותו, מחזק את בני ביתו. אבל זה יצר בעיה קצת. נספר את הדבר הזה כדי להבין שאושר, אנשים חושבים שזה מתנה. יש פסוק אומר, יש אושר שמור לאדם לרעתו. זה לא פשוט, האושר, העוצמה, השררה. יש הרבה סיפורים, עד בלי די, על שררה שקלקלה בני אדם. יש לנו דוגמה מהפרשה, גם הגר וגם לוט. כדי ששררה לא תקלקל בן אדם, אם אתה לוקח אותו ממקום של אושר, הוא גדל באושר, הוא יודע איך להתמודד עם אושר, גדל בשררה, הוא יודע להתמודד עם שררה, גדל מתוך, בבית של עוצמה, הוא יודע איך להתמודד עם עוצמה. אז כשאתה לוקח אדם כזה, זה לא מעביר אותו על דעתו. כשלוקחים את האישה של יצחק, לוקחים אותה ממקום של עוצמה. לוקחים אותה בגיל 3, כן? אז היא עדיין לא התקלקלה. זו עוצמה שלא התקלקלה. שרה, היא גדלה עם אברהם. הם הרי בני דודים. רבקה גדלה, גם כן גדלה מגיל 3 בבית אברהם. אז היא גדלה עם חינוך טוב, עם עוצמות גדולות, אבל עם חינוך טוב. אותו דבר, רחל ולאה. רחל ולאה הם 14 שנה נמצאים בסביבת יעקב. רואות אותו, לומדות מאורחות חייו. אז יש איזושהי מציאות שבה הם לאט לאט מאמצות את האורח חיים שלו, מאשר את האורח חיים של אביהם. כן? אבל זה צריך להבין. נישואים זה בדרך כלל עם החלק המשלים של הבן אדם, ולא החלק התאום של הבן אדם. זה נישואים. אנשים מחפשים לפעמים את החלק, זה אומר המהר"ל, זאת הסיבה שבגללה לא מתחתנים עם אחים. כל התואבות מצרים ותואבות כנען זה קרובי משפחה. תחפש אדם שהוא הכי רחוק ממך, כמה שיותר רחוק ממך יותר משלים אותך. לא כמה שיותר קרוב לך יותר משלים אותך, כמה שיותר רחוק יותר משלים. זה נכון גם גנטית, אבל זה עוד יותר נכון רוחנית. אז זה צריך להיות גם משלים, גם תאום וגם משלים. זאת הסיבה שבגללה הניסויים הראשונים שאנחנו מכירים, השידוכים, הם מגיעים דווקא באופן הזה. אגב, זו הסיבה שבגללה לוקחים את אליעזר, שהוא עשה את השידוך הזה, והמעניין שלא קוראים לו אליעזר, אלא כל הפרשה הוא נקרא עבד אברהם. למה הוא נקרא בשם עבד אברהם? כי הוא אומר, אני משתמש בכל השיטות שלהם, אבל הכל הוא לכיוון של אברהם. לכן הוא נקרא בשם עבד אברהם. מה זאת אומרת שיטות שלהם? אחד המילים היותר נפוצות בפרשה של השידוך של רבקה, יצחק ורבקה, מה הוא? פלא, תבדקו את זה, אבל תראו את זה. יש מילה אחת שחוזרת הרבה מאוד פעמים. איזה? גמלים. גמלים. הנושא הכי מרכזי בסיפור הזה זו הגמלים. הוא לוקח גמלים והוא מבריך אותם ומחפשים להם מקום, מחפשים להם אוכל. וכאילו אתה אומר, מה? חלס, כאילו מה העניין? אבל זה מאוד מובן. אם אליעזר צריך לסנבר את עיניו של לבן ולקנות אותו, אז מה הוא עושה? כמו שתגידו בימינו, הוא לוקח שיירה של רולס רויס, ויגואר, ולמברגודי, לוקח שיירה של המכונות הכי יקרתיות שיש. והוא חונה ליד באר המים לעצת השואבות. זאת אומרת,
חונה ברחוב הראשי, במקום הכי מרכזי, כל מי שבא שם, יוצאות לו העיניים. יוצאות לו העיניים, והוא עומד שם ומבריך את הפנסים שלהם, מבריך את הגמלים, כאילו מטפל בהם, גם אם לא שמת לב, אחרי שאתה רואה שאנחנו מטפלים בהם, ולקח, קיצור, הוא לוקח את הגמלים הכי טובים מגמלי אדוניו, לוקח שערה של גמלים, לוקח את הכי טובים, לוקח כל עושר אברהם בידו. זאת אומרת, הוא עומד שם, זה וסופר דולרים ככה, וכולם רואים שהוא סופר אלפיות. העיניים של כולם יוצאות ככה. כולם יוצאות העיניים שלהם. וואו, איזה מיליארדר יושב פה, איזה מכוניות, איזה זה, איזה כסף, איזה עושר, איזה צמידים, איזה נזמים, איזה כסף. הוא בא, קחי, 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 מחלק לרבקה כסף, כאילו מה. נכון? מה המטרה? סנברת לבן, סנברת בתואל, הם רואים את העושר הזה, במקום שהוא יעבוד 14 שנה כמו שעבד יעקב, כל הסיפור לוקח לו פחות מ-24 שעות. כי הוא משתמש בשיטות הנכונות. גמלים וכו', זהב, כסף, נזמים, עגילים, צמידים. לבן לא עומד נופל בפח עד הסוף. לכן לוקחים פה את העבד שהוא מדבר עם לבן בשפה של לבן מבין. מדבר איתו בשפה הנכונה. מה זה השפה הנכונה? השפה הנכונה ללבן. ואז מצליחים לבנות את בית אברהם מהמקום הכי הפוך שיכול להיות. זה כמו שמשה רבנו בעצמו גודל במקום הכי הפוך שיכול להיות, בבית פרעה. עם ישראל גדל במקום הזה, במקום הכי הפוך שיכול להיות, במצרים. לא, וזה האידיאל? זה לא אידיאל, אבל האידיאל לא להצמיח את האדם מהמקום הכי הפוך. אבל צריך לדעת שגם במקום הכי הפוך יש ניצוץ של קדושה. זה כמו שסדום זה המקום הכי נמוך בעולם, נכון? ודווקא בסדום, במקום הכי נמוך ביותר בעולם, אז משם צומח דוד. כן? מסדום, מלוט, מבנות לוט. מהמקום הכי הפוך, גם המקום הכי הפוך יש בו ניצוץ קדושה, ואפשר לחלץ אותו ולהצמיח אותו למקום של טהרה. זה לא אידיאל, אנחנו לא מחפשים לכתחילה את המקום הזה. סדום נחרבת, לוט נחלץ. יש לנו הלכות שאומרות, אל תחפש את זה שם. אבל תדע שגם שם זה נמצא. כאילו, תשתדל לא לנקוט בשיטה של אברהם, לא למחוק דברים, אלא לברר דברים. ואם אין לנו ברירה, אז מוחקים דברים, אבל כל מחיקה כזאת היא צער. הגמרא אומרת למשל על הנחש, כן? שכשהקדוש ברוך הוא אמר לנחש שלחונך תלך, אומרת החכמים במדרש, איזה הפסד. וואי, וואי לעולם שאיבד שמש טוב. זאת אומרת, אם הנחש, אם הם מצליחים לביית את הנחש, אז זה היה הדבר הכי טוב שיכול להיות. במקום שתיקח איזה שור טיפש, צריך להגיד לו ימינה שמאלה וזה, ואתה צריך להדריך אותו ולכוון אותו, ללכת בתלם, עד שהוא לומד, לוקח לו קצת זמן, אבל הוא קצת, בוא נאמר, עיני עגל יש לו, כן? תאר לך שהיה לך שור, שאתה יכול להגיד לו, היי, חביבי, שמע, תחרוש פה 20 תורים, אחר כך תחליף את הזה, תזרע פה את 20 התורים, תכנת אותו, תודיע לו מה הוא צריך לעשות, אתה הולך לבית, והוא חוזר אליך בערב, ואומר לך, כן, חרשתי 20 תורים, השקעתי, דישנתי, זרעתי את החיטים, ובאתי, כן. וואלה, חבל על הזמן, איזה משוכלל. אבל כמה שלא לא היינו כל כך משוכללים, אז הוא עבד עלינו, במקום שאנחנו נעבד עליו, והנחש היה ערום, תוחכם, חכם, כן? לו היינו משתלטים עליו, הכל היה הרבה יותר פשוט, הוא השתלט עלינו, הכל היה הרבה יותר מסובך. וגמרא אומרת, חבל, לא הייתה ברירה, כי במקום ש... אחרי שהוא השתלט עלינו, אז הרוז לו את הרגליים, אז על גחונך תלך. אבל באמת הוא אחת החיות היותר
היותר עוצמתיות בטבע, כן? נחש ואריה, מי שמנצח זה הנחש, בדרך כלל. מה? כן? נחש ואריה, נחש מנצח. הוא החזק, הוא ה... לא מדבר על נחשון כזה של זה, הנחשים האמיתיים, כן? זה הסיבה שמשה רבנו משתמש דווקא בנחש בשביל לקחת אותו למטה ולעשות בו את האותות. הוא לוקח דווקא, זה לא בטעות. ככה זה חתיכת עץ, תעשה מעל המטה. לא, הוא לוקח את הנחש דווקא. כי זה הנקודה, לקחת את ההפך, אם אתה מצליח להשתלט עליו ולהוציא מתוכו את הטוב, אתה מצליח להגיע למקום הנכון. לכן בית דוד נבנה מרות ונעמה, רות המואביה ונעמה העמונית. רות זה דוד ונעמה זה שלמה. עד כאן בסדר? טוב, לא היה פה הוראות מעשיות לשידוכים, אבל יש פה בהחלט הוראות כלליות להבין ששידוך זה ההפך. עכשיו רמז אחד קטן לכל הסיפור הזה. מאוד פשוט, דיברנו על משה וציפורה, אז איך רואים שציפורה היא השלמה של משה רבנו? מהשם שלה, כן? שני נקודות חסרות יש למשה רבנו, זה כוח הדיבור, הפה שלו, נכון? הפה זה חסר אצלו, נכון? כבד פה וכבד לשון, הוא מכה את הסלע במקום לדבר אליו, נכון? ידוע, כן, כל יציאת מצרים זה תיקון הפה, פסח במקום פה רע, נכון? כל יציאת מצרים זה תיקון הפה, תיקון הדיבור, לכן המצווה היא והגעת לבנך. זה צד אחד. צד שני, הדבר הפני שחסר לו זה שהוא עצור, פעמיים הוא מסתבך עם עצור, פעם אחת שהוא עושה ברית מילה לבן שלו, נכון? אז הוא לא עושה ברית לבן שלו, ואז באה ציפורה, ותלקח ציפור עצור, בתיכות את עולת בנה, היא עושה ברית לבן שלה, וכך משה ניצל. פעם שנייה, שהוא מכה את הצור ולא מדבר על הצור, נכון? שתי חסרונות יש למשה, הצור והפה. אם כבר עכשיו קל לראות שהאותיות צור ופה מרכיבות איזה מילה? ציפורה. ציפורה. שני המילים האלה מרכיבים את המילה שחסרה למשה. זאת אומרת, היא ההשלמה של משה. מה שחסר לו, יש לה. ולכן הזוגיות הזאת היא זוגיות כל כך משמעותית, שבלעדיה אין מתן תורה. בלי שציפורה מגיעה, משה לא יכול לקבל את עשרת הדיברות. כמו שכהן גדול, הוא יכול לקבל את הכנס לקודש הקודשים, בלי שיש לו את אשתו לצידו, את ההשלמה שלו לצידו. השלמות נוצרת מהזוגיות. ודווקא במקרה זה, או במקרים אלה מההופכיות של הזוגיות. מה? בקצר שיהיה זה משהו דומה. מה? כאילו, צריך שיהיה זה משהו דומה. צריך, זה משהו דומה. ברור שצריך משהו דומה. לא, כאילו זה נשמע כאילו טוב. קח את הקצה הכי הפוך. לא, לא באמת, אבל... שצריך שיהיה זה משהו דומה, לא? ברור, כשזה משלים, זה הכי דומה. כשזה משלים, אין לך דבר יותר דומה מאשר דבר שמשלים. כמו שאני אומר שיש פה איזה מכשיר, נכון? אז יש פה בטריות ויש פה מכשיר, כן? הבטריות הן הפוכות מהמכשיר, אבל הן משלמות למכשיר. הן לא אותו דבר, זה משהו אחד, זה משהו אחר, כן? אבל הן אלה שמייצרות את האפשרות שהמכשיר הזה יפעל. הן מדויקות בהתאמה שלהן, עם טיפה יותר גדולות, טיפה יותר קטנות, טיפה יותר מתח, טיפה פחות מתח, זה לא יעבוד. הן מדויקות מותאמות, הן הפוכות משלימות. אז החלק המשלים הוא החלק המאוד שווה. אבל החלק המשלים הוא חלק על כזה. הוא לא בפנים. בפנים אתה רואה שני דברים הפוכים. מה שמשלים זה המכלול. אבל מבחינה רוחנית לא שרה. מבחינה רוחנית, פוגשים את אדם הכי הפוך והוא הכי משלים. זה לא צריך שהרצונות אולי יהיו כאילו אותו מתאימות. ברור, הרצון של הבטריות ושל המכשיר זה שזה יפעל. נכון? יש להם אותו רצון. וכל אחד בא מכיוון אחר. תביא שני מכשירים כאלה, זה לא יפעל. שתי בת... רצון ושאיפה הם יהיו דומים.
בשאיפה המיודמים, אבל כל אחד תורם את החלק השני. בסדר? שהם ככה יודעים עם מי התחתן? יהיה רצון שכל אחד ואחד פה תצליח שימצא לה החתן הכי, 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 הכי מתאים שיש לה, וביחד יעשו הרבה דברים גדולים. חזקו ואימצו.